בוקר טוב בית ספר אלמוג, חג שמח, כולנו בלבן חוגגים היום את חג השבועות. לפני שנתחיל נקבל במחיאות כפיים את ילדי גן גיבורים הקטנטנים שנמצאים פה. ברוכים הבאים. גן טל, אז אנחנו מחכים לגן גיבורים. אוקיי, ברוכים הבאים. אנחנו בכל זאת נתחיל להנפת הדגל, אתם מתבקשים לקום. טקס שבועות הוא טקס מאוד מיוחד בבית ספר, בכל בית ספר, אבל במיוחד בבית ספר אלמוג, כי מי שעושה את הטקס, ותכף נראה אותם, הם תלמידי כיתות א' המקסימים שלנו, שבתחילת השנה היו קטנטנים והגיעו לכאן נרגשים, חוששים, והיום הם כבר ילדים גדולים, מקסימים, ואנחנו נהנה מהם היום. אז נקבל אותם בברכה ואת המחנכות הדס, סימה ושולה, בבקשה.